שלום הרב, אני נועם, זה אמיר, ואנחנו רצינו לראיין אותך ויש לנו שאלה לשאול אותך. השאלה היא, למה דווקא עם ישראל נבחר להיות עם סגולה ובניו של בורא עולם? למה עם ישראל? למה דווקא אנחנו? עם נבחר מכל שאר אומות העולם. שאלה יפה, אתם שואלים, שאלת חכם, והתשובה פה היא משני סיבות. סיבה ראשונה, זה ידוע שאבותינו הקדושים שאנחנו מתייחסים אליהם, זה אברהם, יצחק ויעקב, הם היו הראשונים שחיפשו את הקדוש ברוך הוא וקיבלו עליהם אותו להיות בניו. אברהם אבינו, בשעה שכל העולם באותו זמן הלכו אחרי נמרוד ועבודה זרה, הוא היה הראשון שחיפש את בורא עולם עד שהוא הצליח להכיר בו, ומאז נחרת ברית בין האבות הקדושים, אברהם, יצחק ויעקב, ומאחר ואנחנו בניו, אז יש לנו את היחס וההמשך על פני יתר הגויים שהם לא אלה שבחרו בו להיות למלך עליהם. אז זה החלק הראשון שבנוי על הייחוס שלנו לאברהם, יצחק ויעקב, כמו שאמרנו, ויש לנו את החלק השני שכאשר יעקב אבינו הוא קיבל על עצמו את העבדות להיות במצרים, כמו שהקדוש ברוך הוא גזר על אברהם אבינו, אמר לו גר יהיה זרעך בארץ לא להם, ולמרות שהיה ליצחק שני בנים, יעקב ועשיו, מי שקיבל על עצמו את העבדות ואת הגלות זה היה יעקב ובניו, ומאחר והם קיבלו עליהם את הצער של השעבוד ואת כל מה שהם עברו בארץ מצרים, אז מי שמקבל את הקושי ואת הצער, אז הוא גם זכאי לקבל את הזכויות, לקבל את מתן תורה, לקבל את ההמשך, להיות לו לבנה ולעם סגולה. כי כאשר יש את החובות שאתה מקבל על עצמך, אז אתה גם, מכוח זה גם זכאי לזכויות. ורק עשיו לא בחר את הבכורה, הוא לא רצה לעבוד לעבור את כל הצער שיש עם ישראל סובל במצרים, אלא יעקב בחר בכך ובניו, וכיוון שעם ישראל קיבל על עצמו את השעבוד והצער הזה, אז ממילא הוא גם זכאי לקבל את התורה. אמנם, יש לי להוסיף לכם שלמרות כל זאת, הקדוש ברוך הוא בזמן מתן תורה חיזר אחרי אומות העולם ושאל אותם, נתן להם את האופציה לקבל את התורה, והם לא רצו. כל אחד מסיבתו, ומאחר והם לא רצו, אז התבטלה טענתם לומר למה הם עדיפים מאיתנו, כי הם הסכימו. למרות שבסופו של דבר הקדוש ברוך הוא בא לישראל וכפה עליהם הר כגיגית, ואצל יתר האומות הוא לא כפה עליהם הר כגיגית. אבל שוב אמרנו שעם ישראל זכאי יותר משאר האומות משני סיבות. אחד, הייחוס שאמרנו שיש להם לאברהם, יצחק ויעקב שקיבלו עליהם את אלוהותו, ודבר שני, הם אלה שקיבלו את הצער שהצטערו במצרים 400 שנה, והם זכאים יותר מיתר האומות להיות לעם הנבחר, בניו של מקום. לאחר הטעמים שהזכרת, שמסיבתם נבחרנו להיות עם סגולה ובנים של מקום, האם זה זה יכול להוביל אותנו לגאווה, לתחושת עליונות ושררה על הגויים? אם כן, אז זה שנבחרנו יכול להצדיק את זה שנרגיש תחושת עליונות על הגויים? כן,
נכון, שאלה טובה. אתה שואל, הרי לפי מה שאמרנו, שמאיזה טעמים שיהיו, שהם נכונים, גם שהם נכונים, שאנחנו עם סגולה, בנים של מקום, האם זה לא יכול להביא אותנו לידי תחושה של גאווה, של מורמות מאחרים, ואם זה מוצדק, אז ככה. צריך לדעת דבר אחד, שעם ישראל שהם מקיימים את המצוות שהקדוש ברוך הוא נתן להם ועובדים אותו, אז הוא לא חובה בעולם, אלא זכות בעולם. מה זאת אומרת? לא רק שעם ישראל שהם מקיימים אז הם זוכים מכך, אלא גם הם מזכים את כל העולם. זאת אומרת, ככל שעם ישראל הוא יותר עושה רצונו של מקום, אז הם מכוח זה, הם משרים את הברכה בעולם. הם הצינור השפע שמביא את השפע לכל אומות העולם. זאת אומרת, כל הגויים וכל האומות זוכים בעולם מכוח עם ישראל. עובדה שהשם משאיר את האומות בכל דור ודור. רואים בכך שהם, יש להם קיום בעולם, יש להם איזה צורך ומטרה, וכמובן שגם אומות העולם נאמר עליהם בצלם אלוקים ברא אותו, הם גם נעשו בצלם אלוקים, והם זוכים את כל הטובות שהם מקבלים, הם מקבלים בזכות עם ישראל. כמו שנאמר, שהקדוש ברוך הוא בשעה שנתן את התורה, הוא כפה הר כגיגית, הוא אמר אין לי צורך בעולם, אם אין אומה שבוחרת לקיים את התורה, אין לי צורך בבריאה, אני הולך להפוך את כל הבריאה. זאת אומרת שאם הגויים נשארו בעולם, זה בזכות עם ישראל. והטובה שהם יקבלו ומקבלים, זה בזכות עם ישראל. אז עם ישראל הוא לא אלא זכות ליתר הגויים. בעצם קיומנו בעולם זה רק מהווה זכות ושבח לאומות העולם, עד כדי כך שאמרו שאם הם היו יודעים כמה הם מפסידים בעבורנו, אז הם היו מחייבים אותנו לקיים את המצוות שהנחיל לנו הבורא, כי בזכות זה הם מקבלים את השפע שלהם. זה החלק הזה. והחלק השני שאתה אומר, אם ככה יוצא שאנחנו נרגיש שררה ועליונות על יתר הגויים, אז נכון שבטבע, מטבע הדברים, ברגע שהאדם נבחר להיות בן של מלך, אז בן של מלך תמיד יש לו את ההרגשה ותמיד מוצדק שהוא יקבל את כל הקרדיט ומאחר והוא יותר מקורב למלך. אז אין בזה איזה פסלות או דבר שלילי שעם ישראל מחזיק מעצמו את השררה ואת הגדלות, כי זה בצדק, זה בזכות, זה מגיע להם, זה לא שהם לקחו את זה וחטפו את הדבר הזה ולא בצדק. אז אם בצדק בן של מלך הוא בן של מלך, אז אין שום סיבה שהעליונות הזאת תהווה איזה דבר שלילי. עליונות מוצדקת אומנם, אין עניין, צריך לדעת את הגבולות לכך. צריך לדעת שזה לא אומר שאם אתה עליון, אז אתה צריך לזלזל בשני, זה לא המטרה. הפוך, מכוח מה שאתה עליון, אתה יכול לזכות את השני ולזכות את היתר, השאר עמי הארץ, שיזכו מזכותך. אז זה לא מהווה סתירה, כמו שאמרנו גם, שהוספנו שהקדוש ברוך הוא ברא את כל הגויים בצלם אלוקים, ויש להם את המכובדות הזאת, ולכן זה לא סיבה חלילה שלכן נבוא ולזלזל ביתר האומות. ואני לא מדבר על חסידי אומות העולם שיש להם שכר גדול, שהם עושים למען עם ישראל, ויש להם עולם הבא גדול, אבל גם על כל יתר עמי הארץ, אין לנו סיבה שבגללה אנחנו צריכים לתת להם את ההרגשה של הנחיתות יתר, אבל זה לא סתירה למה שאנחנו בני מעלה ובני מלך, זה לא סתירה בכך, אין בכך סתירה, כי אנחנו לא קיבלנו את זה בחטיפה אלא בזכות,
ואנחנו לא אמורים להשתמש בזה בכדי לרדות על האחר או לדרוך על השני. זה לא המטרה, אלא הפוך. הם יקבלו מכוחנו, הם יזכו מכוחנו, המטרה שלנו להטיב ולהטיב את הבריאה ולתקן אותה ולשפר אותה ולהגיע לרמה הזאת שהעולם יהיה מושלם. שאז כאשר העולם מושלם, אז יש לנו את המצב של הגאולה. תזכו ותעלו מעלה. אולי זה שנבחרנו כאילו להיות העם הנבחר, העם הקדוש, תהיו עם סגולה, על פי כאילו מה שאתה חושב, כאילו האם הגויים צריכים יותר להתבאס כזה או לקנא על זה שהם לא נבחרו, שהם כאילו אמורים יותר להתרכז לכבד כאילו את העם שנבחר ושבחר בתורה. נכון. אז לפי מה שאנחנו הסברנו פה, יוצא שעל הגויים לכבד את עם ישראל. כי אם אתה זוכה מכוח השני, כמו שהסברנו שהשפע שבא לעולם זה בא מכוח מה שעם ישראל עושה רצון של מקום, בעצם קיומנו בעולם, אז זה סיבה שהמקבל הוא יכבד ויעריך את הנותן. כמו כל נתינה שנותן למקבל, אז המקבל אמור להעריך את הנותן. אז זה סיבה שהם צריכים, הם אילו היו יודעים ומכירים בדבר, כמו רואים שיש מעט שכן מכירים בכך, אז זה סיבה שאתה צריך לכבד את הנותן ולהעריך אותו ולשמור עליו, ולא לחפש איך לקנות בו ואיך להכשיל אותו. זה היה אמור להיות, אילו שאר אומות העולם, כולם היו יודעים את היכולות של העם הנבחר ואת הזכויות שהם משרים פה בעולם. טוב, בהצלחה. תודה רבה. שם תהיו.